ערב שבת שלום, צופים יקרים, אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת תרומה. התורה אומרת, פרשת השבוע, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו לבו, תיקחו את תרומתי. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לאסוף כסף מעם ישראל למען בניית המשכן. ידוע מעלת הצדקה, מעלת הנתינה. אם תשימו לב רבותיי, איך כותבים ונתנו, וו, נון, תף, נון, וו סופית. אם תקראו את זה מההתחלה לסוף, מהסוף להתחלה, תקראו את זה לשני הצדדים. רואים חזל, דע לך. אדם שנותן הוא בעצם המקבל. אדם לפעמים חושב, מה אני אתן, אני אפסיד, יחסר לי כסף, יחסר לי אותו מוצר שאני נותן. לא, תדע לך, ברגע שאתה נותן, מן השמיים משפיעים עליך שפע, אתה מקבל עוד יותר. אתה לא תפסיד. אין אדם עני מן הצדקה. ברגע שאדם נותן, אדם מקבל עוד יותר. במיוחד עכשיו שאנחנו נכנסנו לחודש אדר, מרבים בשמחה, יש לנו כל כך הרבה מצוות, מצוות זכר מחצית השקל, מצוות משלוח מנות, מתנות לאביונים, לאחר מכן פסח, יש קמחא דפסחא, יש המון המון מצוות שנתונים, שהעשייה שלהם היא נתינה לשני. לפעמים אדם חושב, כמה אני אתן, איך אני אתן, וואי, קשה לי, תדע לך ברגע שאתה נותן, אתה מקבל. יש סיפור נפלא, שתרומה זה מעלה של נתינה. הייתה איזה בחורה צעירה, שהיא ראתה פרסום של מקום עבודה, הייטק חרדי, מחפשים שם מזכירה, תנאים טובים, משכורת גבוהה, כל התנאים הסוציאליים הטובים ביותר. היא באה למקום לרעיון עבודה, קבעו לתור, הגיעה לשם, ובהמתנה היא רואה עוד אישה נשואה, ושניהם מחכות לרעיון עבודה. שניהם יושבים, מדברים עליו ועלדה, היא מספרת לה נשואה, יש לי 6 ילדים, קשה, לא קל, היום הפרנסה, העבודה הזאת היא מאוד קרובה אליי לבית, השם יעזור. טוב, מכניסים לרעיון עבודה את האישה הנשואה, מדברים איתה, אומרים לה, טוב, אם נרצה אנחנו נחזור אלייך. מכניסים את הצעירה, מתלהבים ממנה מאוד, ואומרים לה, מבחינתנו, התקבלת לעבודה, את יכולה מחר בבוקר לבוא לעבוד. אמרה להם, אני מאוד מודה לכם, אבל אני מבקשת שתקבלו את האיש שהייתה לפניי, היא צריכה יותר את הכסף, והתנאים פה מאוד מתאימים לה. אני כבר אמצא בעזרת השם. ניסו לשכנע אותה, אנחנו מעדיפים צעירה, לא נשואה, יש לה יותר זמן להשקיע בעבודה, היא פחות לחוצה, פחות בעיות. מעדיפים, אני מתנצלת, אני תודה רבה, אבל אני מעדיפה שתקבלו אותה. קמה והלכה. התקשרו לה, היא, קיבלו אותה לעבודה, ברוך השם הייתה שמחה, לא ימינה, והתחילה לעבוד, ברוך השם, כמו שהיא רצתה, כי התקבלה תפילותיה. אבל תראו מה זה אדם, לכאורה היא ויתרה את העבודה, לחפש עד שהיא מצאה מקום שהיא רצה לעבוד בו, עם תנאים טובים, עם סביבה טובה כמו שהיא רצתה, והיא נוויתרה, נכורה הפסידה. שמיעו רבותי איך הקדוש ברוך הוא מחזיר. אחרי 3 ימים מקבל את הטלפון, שלום, שלום וברכה, מדבר את אשתו של הבעל הבית, בעבודה שאת באת לרעיון עבודה. כן, שלום וברכה, מה אפשר לעזור? אני שמעתי מבעלי את המעשה הצילי שעשית בעבור האישה, שאת לא היית מוכנה לבוא לעבוד בשביל שיתנו לה כי היא צריכה יותר. אנחנו מאוד התפעלנו מזה. תקשיב לי טוב, יש לי בן בגיל שידוכים. אברך, לומד, בן תורה, כלי למעלות. אני הייתי רוצה להציע לך אותו. עם מידות כאלה, אני רוצה שתהיה קלה שלי. היא הייתה בשוק, מאיפה השיחה הזאת, היא לא ציפתה לזה. בירורים, עניינים וזה, הסכימה לצאת לשידוך. ובסוף, קם בית נאמן בישראל, התחתנו ביחד. אז היא ויתרה להיות מזכירה, אבל בסוף אני הייתה חלק מהבעלים של החברה. אדם לפעמים מרגיש שאני נותן, מה יחסר לי, מה לא יהיה לי, מה פתאום, עבדתי קשה בשביל זה, למה שאני אתן את זה? כל מיני כאלה שאלות ואחרות, תדע לך, ויקחו לי תרומה. ברגע שאתה נותן תרומה, אתה לוקח לעצמך, אתה לא נותן. במעשה החיצוני זה נראה שאתה נותן, אבל אתה מקבל שפע משמיים. נגזר לך חלילה שילך לך מאוד מנוע באוטו, איזה מכונת כביסה או משהו שילך לך הרבה הוצאות. הקדוש ברוך הוא מונע ממך את ההוצאה הזאת, שאתה אפילו לא ידעת, בגלל שנתת צדקה לעני, בגלל שנתת זכר מחצית השקל, בגלל שהידרת במצווה ולא התקמצנת ובאת למצווה והתחלת להגיד, וואי, קשה לי. אדם שנותן, הוא המקבל. שבת שלום.